העירו לי חברות וחברים. חברים, אנחנו נמצאים בקמפו די פיורי. אוקיי, פיאצה, קמפו די פיורי, שזו בעצם, כיכר גדולה, שבלילה היא מרכז גילויים, וביום היא שוק עומה בתוצרת טריה ומקסימה. דבר שיש אותו ברומא בכל אירופה ובכל אזור. אבל קמפו די פיורי יש לה היסטוריה. קמפו די פיורי היא בכלל עמק פרחים, ולפני שהיא הייתה עמק פרחים היא הייתה בעצם פורום, אזור שבו מתכנסים אצילי רומא, דוכסי רומא, קיסרי רומא, האליטה של רומא באותה תקופה, ובחלקים מהפייצות גם היו תיאטראות, והיו את האזורים שלא היו בהם מגורים, היו בהם את האזורים של האצולה הרומאית. לימים, לקראת ימי הביניים, כל הפיאצות האלה, לפני הפיאצות, כל האזורים האלה, כל משטחי הכינוס האלה, כל התיאטרות, כל ההיפודרומים, גולחו, ועליהם נסלל או פיאצה מרוצפת, או אזור שיש בו מזבקה או מעיין, וזה בעצם הותיר את כל רומא העתיקה אי שם בדפי ההיסטוריה, וזה קמפו די פיורי. רק שאם הדברים הטובים שהאפיפיורים באותה תקופה, שהם מעשירי העם, עשו כך לטובת האזורי כינוס האלה והפכו אותם לכיכרות, ומשדות של פרחים הפכו אותם לאזורים, לאזורים שמשרתים את העם, החלה גם האינקוויזיציה, וכאן אנחנו רואים פסל של ג'ורדנו ברונו. ג'ורדנו ברונו הוא במאה ה-16 עמיתו של גלילאו, אותו גלילאו שקבע נחרצות שכדור הארץ אינו שטוח, הוא עגול, והוא תמך באסכולה האסטרונומית, באסכולה המדעית, כפר בדת, ובעצם הובא פה למוקד ונשרף, ולכן זה פסלו, אם כי זה פסל הנזיר, רק זה פסל נזיר, רק שהפסל הזה ממה בעצם גם להזכיר את דמותו של ברונו ג'ורדנו. חברים, מסביבנו בתים, ארמונות. חברים, הוותיקן. הוותיקן בכבודו ובעצמו. אז קודם כל, איך הגענו לפה? אנחנו במרכז רומא, נענו לכיוון צפון מערב, צפון מזרח, לכיוון הטיבר, אותו נהר שתוחם את רומא העתיקה. חצינו אותו לכיוון צפון מזרח, ובמרחק של דקות ממש חצינו את הגשר מעל הטיבר, והגענו למדינת הוותיקן. כן, כן, המדינה הקטנה ביותר בעולם. נמצאת ברומא, מחוץ לרומא העתיקה, חשוב להזכיר את זה. ומה אנו רואים? את כל סדרת העמודים שמקיפה את כיכר סן פייטרו, את הבזיליקה החשובה והראשית שנמצאת פה מאחוריי, בזיליקת פטרוס, לפי המסורת פטרוס ועוד אפיפיורים חשובים גבורים פה. אוקיי, מעל העמודים רבבות פסלים של אפיפיורים, של השליחים, של אנשים קדושים במהלך הנצרות, של מרטירים ואחרים, אנחנו לא ניכנס לשמות. כמובן, שני פסלים חשובים אנחנו נפרד, של המבשרים הראשונים, שהם וואו, בבקשה, פאולוס. מה קורה פה בוותיקן? קודם כל בוותיקן עצמו מתפללים, זו כנסייה שבעצם מקיימת פה את המיסות ואת התפילות הראשיות על מסכים גדולים, ככה שכולם יכולים להצטרף. כאן נבחר האפיפיור עד שיוצא עשן לבן. הנה אני צריך לקרוא את הפסק שממנו יוצא האפיפיור וקורא אל האומה הנוצרית בעולם נבחרתי. בוותיקן יש כמובן מוזיאון מאוד מאוד יפה שאפשר לבקר בו. הכניסה היא חינם ברוב המקומות. מקום מרהיב, ארכיטקטוני, מהמם. מחוץ לוותיקן יש את השגרירויות בכל מדינה לכל דבר ועניין. חברים, האובליסט, כמובן אובליסט, אותו סימבול שקיים בכל הבזיליקות, בכל הכנסיות, שמפאר את הוותיקן, מפאר את הכנסייה. הוותיקן נבנה בתקופת הרנסנס, מאה ה-16. כאשר הבנייה החלה להתפתח בתקופת הרנסנס, גם הכנסייה נשאבה לזה ואמרה, גם אנחנו רוצים. היא בנויה על כנסייה עתיקה יותר, במאה הערבית, של קונסטנטין, שמאחד בין המזרח לבין המערב, ממה שנשאר מהמערב, ביזנטיון במזרח,
והוותיקן במערב, ועל חורבות הכנסייה העתיקה הזאת נבנה הוותיקן במאה ה-16, מיטב האדריכלים כמובן עסוקים בבנייתה, ביניהם מיכאל אנג'לו, ברניני הזכור לנו, כל הסלים בפיאצות, מיכאל אנג'לו על הקפלה הסיסטינית שהוא מציע שם מציאו קיר המרעיד ויפה, הוא גם אחראי על הקיר. חברים, אנחנו בבזיליקה, בזיליקה פטרוס הקדוש, אז בואו קודם כל נעיף מבט וראו זרטן, מרגש, מאפנט, לא ניתן לעיכול. גם לבזיליקה הזאת יש סיפור, סיפור נורא פשוט, יחסית. הנצרות קמה לה בשלהי תחילת המאה הראשונה, לאחר לכתו של ישוע, שאשר נצלב, נגבר וקם לתחייה. ובעצם מאותו רגע, במחצית השנייה, במחצית הראשונה של המאה הראשונה ואילך, פטרוס ופאולוס ועוד 12 השליחים האחרים וארבעת השליחים ביניהם מבשרים את דור הנצרות. והנצרות הולכת ומפתחת, בעיקר על ידי פאולוס ופטרוס, שמתירים כניסה חופשית יחסית לנצרות, רק העיקר שהם יאמינו בישו ובמשיכותו ובשליחותו ובמה שהוא מייצג אחרית הימים ובעולם המלכות וכו'. ליהודים, פגנים וכו'. אז אוקיי, אז זה פחות או יותר על ממש על קצה אצבעות הנצרות. וקונסטנטין הוא הקיסר הראשון שמאמץ את הנצרות והופך אותה לנצרות מותרת, שבעצם הקיסרות הרומית מאמצת את הנצרות, ומפה והלאה אנחנו מתקדמים אל עבר נצרות שהולכת ומתאבה והופכת להיות באמת הדת עם קבוצת המאמינים הגדולה ביותר. ואנחנו פה בבסיליקה בעצם הראשית במדינת הוותיקן, בסיליקת פטרוס. אז בקריפטות, בחדרים, במרתפים התחתונים, קבורים אפיפיורים ביניהם פטרוס, ככה אומרים, לא ניתן לראות את זה. הקריפטות האלה יש להם, לקריפטה הזאת יש כניסה מכל מיני כיוונים. לאורך כל הקירות המרשימות והיפות האלה יש פסלים שמספרים על אישיים חשובים במהלך ההיסטוריה של הנצרות, ממרטירים כאלו שהקדישו את חייהם למען הנצרות והרגו אותם, שהם היו פורצי דרך, עד לאפיפיורים מאוד מאוד חשובים, כמו למשל פיוס הרביעי, שאותו אנחנו רואים פה, שהוא אחד מהאפיפיורים שבאמת פרץ דרך, והוא באמת חי בתקופה מאוד מאוד מכוננת מהבחינה הזאת של המהפכים בכנסייה והפיכתה להרבה יותר חזקה ועוצמתית. אני מזכיר לכם, שהאימפריה הרומית שאימצה את הנצרות הלכה והתפוגגה והפסיקה להיות אימפריה, אבל מה שהעוצמה והחוזקה שלה, שהיא בעצם אחזה בנצרות. זאת אומרת, הנצרות, האמונה, זה היה הכוח החליפי לכוחה הצבאי האימפריאלי. אז כאמור, כל הבזיליקה הזאת מלאה ביקוחים ובחדרי תפילה. אתם תראו פה הרבה קפלות שאנשים מתייחדים ומתפללים. מאה ה-16 וה-17, אז כאן למשל אנחנו רואים את ישו בדקותיו האחרונות, מובל לקראת הצליבה. שימו לב את יונת רוח הקודש שנמצאת מעל ראשו, ואת אותם מלאכים שבעצם כל העת משגיחים אחר מה שהולך להיות איתו. זאת אומרת, הכל פה מתוכנן מראש, כל הצליבה שלו והקרבה שלו לאנושות נעשית מתוך ידיעה ברורה שזה מה שהולך לקרות. בואו נמשיך הלאה למונומנטים הבאים. חברים, פה אנחנו רואים עוד ציור נוסף מהמאה ה-17. אנחנו רואים פה את מרים שבאה לפדות את בנה ישו בבית המקדש. שימו לב, כן כן, זה לא דמות חנותה, זה אפיפיור, שזה בא לענות על פולחן כל הדמויות של הנצרות, שאנשים רוצים להזדהות ולחוש את הדמות. אז פה מדובר על דמות חרס שחוזרת על עצמה, דרך אגב, בהרבה מקומות בכנסייה עצמה. הדמות עצמה כולה עשויה מחרס,
בבגדים שקשורים לאסכולה או לאסכולה שממנה מגיע אותו קדוש. אז לצורך עניין פה הוא לבוש לבוש כאפיפיור, כי מדובר כאפיפיור, ובתוך החרס, בתוך דמות החרס הזאת, בעצם יש את האפר של גופתו. לא אפר משריפה, אלא אפר מגופתו שהפכה להיות אפר, לא משריפה כמובן. אז הנה, גם זה סוג של קפלה שאנשים מתבודדים בה, מסתכלים, מתבוננים, אולי נושאים תפילה, לא בהכרח, לא צריך לשאת פה תפילה, אבל בהכרח עומדים ומתייחדים עם אותו סיפור, עם אותה דמות. אז הנה לנו בעצם כנסייה שהיא ייחודה כולה למרים. אנחנו רואים את מרים בראש, את רוחה של מרים, את הרדמתה ועלייתה לשמיימה, כל המלאכים וכל האנשים שמשרתים אותה בקודש נופלים לרגליה ונפרדים ממנה. אז הנה לנו אז כמובן לאורך כל הכנסייה יש לנו תאי וידוי. אני מזכיר לכם שסן פטרו היא כנסייה קתולית. אנחנו נראה גם בהמשך את העוגב. אז יש לנו תאי וידוי לאורך כל הכנסייה שזורים בהרבה פינות. פה אנחנו רואים את ההשתנות, גם ציור מהמאה ה-16, את ההשתנות של ישוע בהר תבור. כן, אנחנו רואים את משה ואליהו שהם הפרפיגורציה של ישוע ויוחנן. אוקיי, מצדיו אנחנו רואים את פטרוס ואת פאולוס הקדושים, הקהל שעומד וכולו מסתנבר ממשה שכולו קורן וזוהר. אז הנה לנו כמובן כל הכנסייה מלאה, וכמובן פסל הפיאטה של מיכל אנג'לו, מרים רגעים אחרי צליבתו אוחזת בו, כאשר שימו לב גופו כבר גדל, הוא אדם בוגר, והיא אוחזת בו כתינוק, כי הדבר הכי יקר לה שהיא סוף סוף קיבלה אותו, אבל היא ידעה ש... חברים, עוד חברים וחברות, עוד פלא ארכיטקטוני עתיק, עתיק והיסטורי, טירת סנט אנג'לו. אנחנו מדברים על כרגע מה שנראה כמו מבצר, אבל המבנה נבנה כמוזליאום, כבית הגבורה של הקיסר אנדריאנוס, ובאמת הקברו, קבר משפחתו, נמצא בתוך המוזולאום הזה. אז כמובן בתקופת רומא הפגנית המבנה הזה נבנה על ידי אנדריאנוס, הוא כבר קובע את קברו כפי שעשה הורדוס, כפי שעשו קיסרים אחרים, בנו את קברם עוד בחייהם. אז המוזולאום נמצא בגדה הצפונית מערבית של הטיבר, רואים את הנהר שסובב מהצד המערבי, שסובב את כל רומא. אז הוא נבנה בצידו הצפון מערבי של הטיבר. אנדריאנוס בונה את הגשר הזה שמחבר בין רומא העתיקה, אז לא קראו לזה ככה, אבל בין רומא העתיקה לבין המצודה. עם השנים, כפי שאמרתי, סנט אנג'לו הופכת להיות מצודה. קודם כל נקברים שם עוד הרבה קיסרים, למשל קרקלה נקבר שם, נקברים שם הרבה נכבדים. עם השנים, במאות, ימי הביניים, מאה ה-12 ו-13, המקום הופך להיות חלק מהוותיקן, חלק ממבנה, חלק קשור לבסיליקה של סנט פטרוס, והאפיפיורים אפילו משכנים שם אפיפיורים, זה הופך להיות אפילו בית מגורים. לימים, בתקופת האינקוויזיציה ובתקופת הרנסנס, זה הופך להיות גם בית כלא שהאפיפיורים מנהלים אותו, למשל ברונו, אותו ברונו מקמפו דה פיורי, זוכרים את יד ימינו של גלילאו, אז הוא נכלא פה ואחרי זה חוזר לקמפו דה פיורי ושם באמת הורגים אותו. אז המבנה הזה עבר הרבה גלגולים, כפי שאמרתי מצודה, הוא הפך להיות מצודה של החומה הרומית סביב. באיזשהו שלב הוא מסופח לאיטליה כחלק מכל רומא שמסופחת לאיטליה, חוץ מהוותיקן שנלחם עד
זה על הדקה האחרונה להיות מסופח להיות חלק מאיטליה, אז באמת הוותיקן הוא לא חלק מאיטליה. אז הנה לכם מוזיאום. המוזיאום, שימו לב, הוא בחלקו התחתון הוא חצוב בסלע, ובחלקו העליון הוא בנוי. מה שזה בא לומר, ואנחנו רואים את זה בקברי נחל קדרון, קבר אבשלום, משפחת חזיר, שאנחנו מדברים על על מבנה חצוב בסלע שמדבר על הגוף שקבור באדמה והנפש שעולה מעלה, שהיא בעצם הבנויה. אז הנה לכם מבנה מפואר. אנחנו כרגע בבית המשפט העליון הרומאי. שימו לב, הטיבר חוצה אותנו. לטיבר יש עשרות קשרים, זה הגשר שמובלה בית המשפט עצמו. והנה לנו מעבר לטיבר רומא העתיקה, שלאורכה בתים ישנים, ימי ביניימים של משפחות די פשוטות יחסית, אנחנו רואים את זה לפי הבתים, אלה שיכונים שאנשים היו גרים בהם בתקופת ימי הביניים. שדרת הארמונים היפה, כל העצים פה הם עצי ארמונים, חברים. טיפ, לא כל הארמונים ניתנים למאכל, זה לא כזה בטוח, יש פה אנשים שאוספים הרבה ארמונים, מגיעים לביתם ובסוף הם לא למאכל, אז צריך לבדוק את זה לפני כן. אבל העצים האלה שנראים פשוט מדהים, שדרה מדהימה גם בצד השני. יפה. פיאצה אפול, פופולו, חברים, פיאצה פופולו, פופול לטינית, ועץ הצפצפה שגם נקרא ככה. אז אנחנו ממש בפיאצה הגדולה ביותר ברומא העתיקה, שהיא בעצם הכניסה לרומא העתיקה, אוקיי, שממנה יוצאים שלושה קרדואים, ויה בובינו, ויה פורסו וויה ריפטה, אוקיי? אליי, ואני מסובב את המצלמה לשלושת הצירים שמי השער הראשי פלמיניו, יש לנו את הציר הזה ויה בובינו, ויה קורסו, שאנחנו רואים ממש בקצה את כיכר ונציה ואת בית העוגה כפי שנקרא, ואת ריפטה, ויה ריפטה. חברים, כמו בשער הפיאצות היה האזור בתקופה הרומית שלפני הספירה וקצת אחרי הספירה עד בואה של הנצרות, אזור כמרקחה, אספות עם, התכנסויות, משפטי שדה, הוצאה לאורג, קרקסים, תחרויות חיות בבני אדם. אנחנו רואים פה את האובליסט, הנה אני מסובב, וכיאה לאזורים שיש בהם פיאצה תמיד יובאו לשם אובליסט המצרי. האובליסט המצרי הזה הוא של רמסס השני, הזכור לנו מ... ישנה פה כנסייה יפהפייה, אוקיי, מרים הפופולו, כנסייה מדהימה שחותמה מדביאו שם הקרוואז'ו, הצייר בפסל המדהים ברליני הידוע לנו כמעט בכל אירופ, בכל רומא, ורפאל שבנה את פסיפס בריאת העולם. חברים, עוד סקרין אחד. אז גם בפיאצה הזאת, לקראת ימי הביניים, ישנו ריטוש. חברים, אנחנו בכנסייה של מילאנו. זו כנסייה מהממת, כנסייה קתולית, אבל היא מגיעה מהזרם המילאני, ממילאנו. אני רוצה להסביר לכם שאתם מסיירים ברומא, אתם נסיעות שונות, שלצד הסמל של הוותיקן, שכולנו מכירים את הסמל עם הכתר ושני המפתחות השמיים, לצידה יהיה עוד לוגו. הלוגו בדרך כלל נושא את שם המדינה שיש לה קרדינל שהוא נאמן לאפיפיור. אז למשל, אנחנו פה כרגע בכנסייה של מילאנו. נזכיר לכם שמילאנו, לפני שהתאחדה עם איטליה, הייתה מדינה בפני עצמה. לפני כן היו בו כנסייה של ההיטי. ממש כנסייה של האנשים בהאיטי, שיש לה קרדינל משלה. זאת אומרת, הכנסייה הקתולית, יש לה קרדינלים בכל העולם, שמנהלים מטעמה את הנושא של הנצרות ואת הכנסייה, והם פוסקים, והם מסייעים, והם מנצרים וכו'.
אז לכל מדינה כזאת יש קרדינל משלה, ואנחנו נראה נציגויות כאלה ברומא. אתם תעברו ברומא ותראו שלצד לוגו של הוותיקן יש לוגו של המדינה עצמה עם הנציגות שלה, והכנסייה היפה הזו, המרשימה הזאת, היא של מילאן. גם היא נבנתה במאה ה-16 על ידי אותה קבוצה אדריכלים וארכיטקטים כמו ברניני ומיכל אנג'לו ופונטנה ואחרים. פשוט נסיעה קתולית עם כל ההזכורים וכל התמונות של סיפורי ישו מהברית הישנה והברית החדשה, תבליטים שמספרים את הניסים, תבליטים שמציינים את אביה דלרוזה עם כל 14 התחנות. שוב, תחנות וחדרונים קטנים של התייחדויות עם אישים ואפיפיורים וארכיבישופים וקרדינלים שהלכו לעולמם, והוקדש להם חדרון, לא קפלה, איזשהו חדרון, איזשהו כוך שיש בו את המזבח ואת הבמה לאותו אישיות. אז בקורסו כנסו אל הכנסייה המילאנית של מילאנו. אתם חייבים, זו כנסייה שחייבים לבקר בה, וגם של ההיטי, תזכרו. אוי, נורא יפה פה. חברים, אנחנו במדרגות הספרדיות, בספניש סטפס. חברים, קודם כל נתחיל מזה שאנחנו בכיכר ספרד. אנחנו ממש צמוד לפסל הסירה המדהים בתוך הבריכת מים היפהפייה הזו. בונה אותה ברניני עם בנו ג'ובאני. כאשר כיכר ספרד עולה במדרגות המעממות הבלתי נגמרות האלה, 138 מדרגות שמגיעות לכנסייה של טרינטה דה מונטי, שהיא נמצאת בפיאצה טרינטה דה מונטי. ולמה כנסייה ולמה מדרגות ולמה שגרירות ספרד נמצאת שם למעלה בקצה המדרגות? מכיוון שהכנסייה הצרפתית, היא רצתה לחבר את שגרירות ספרד לכנסייה הצרפתית, וזה ככה פחות או יותר עובד. המקום הזה היווה צילומי סרטים רבים שפגשו בו עם בוב רובק ואודרי אוסרבן ביום ברומא, סופרים ואנשי שם ואנשי רוח ופוליטיקאים ואנשי עסקים מתגוררים פה באזור. זה מוקד משיכה. אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד קל להגיע אליו, בין ויה קורסו לכיכר ונציה, פחות או יותר באמצע. קל מאוד להגיע, רחובות מאוד נוחים, מאוד מרווחים, כמובן קניות ושופינג למכביר, מותגים ומסעדות, מלא מלא אנשים, ואתם יודעים מה? סובלנים. נכון שהמקום הזה מלא באנשים, הסבלנות הולכת וגוברת. להתראות, כיכר ספרד. ביי ביי. אנחנו בקצה המדרגות, במרפסת של הכנסייה טרינטה דה מונטי. בואו נעשה איזושהי תצפית שעונה לנו ממש על הכל. אז קודם כל בקצה הצפוני, קצת קשה לראות, אבל זה וילת בורגזה שאנחנו נבקר בה מחר. אנחנו נמשיך הלאה ואנחנו נראה ממולנו את כנסיית מילאנו שביקרנו בה. אוקיי? מתחתנו שלושת הצירים המרכזיים מצפון לדרום, קומבינו, קורסו והשלישית המזרחית. אנחנו נמשיך הלאה יותר לכיוון הזה, אז יש לנו, אנחנו לא רואים משם, אנחנו נראה את הקוליסאום באזור הזה, אנחנו נראה את כיכר ונציה באזור הזה. אלה אזורים שממש קשה מאוד לראות אותם, כי רומא צפופה מאוד. אבל חברים, אם תסתכלו טוב, רומא בנויה קונסולות, אינסולות, אינסולות, תסתכלו, זה רובעים רובעים וצירים מפרידים ביניהם. זה נראה מסובך, אבל לא. אנחנו מפה ניכנס לכנסייה.